נגיד אתה עכשיו, בטיפוס, אומרים לך יש חבל קצר וארוך. עכשיו הקצר הוא מגיע כמעט עד איפה שצריך. תמיד אתה לא צריך לקנות חבל, אבל חסר לך את המטר האחרון. אז אתה עושה את כל העבודה ככה עקום, אתה מבין? אתה אומר, לא, אני אקנה חבל ארוך, מסודר. אבל אז אני יכול, עכשיו יש לי גם טווח, אני יכול ללכת, לחזור, לעלות, נכון? יפה. עכשיו, אני מסביר דרך סלולה, ואני גם מסביר את ההיגיון שבדרך. זה לא כאילו, תאמין לי. עכשיו, רגע, אני לא אוסיף עוד דבר על הקצרה והארוכה. הקטע הוא שכשאתה הולך בדרך הקצרה והארוכה, כשאתה מתקרב לעיר, נדמה לך שאתה מתקרב. את, מאיפה אתה יודע שבסוף יש חומה? אתה לא יודע. עכשיו, מה שקורה אצל כל המורים הרוחניים, מה אכפת לי להגיד כל? אצל כל, מה שקורה זה שהם מתקרבים לעיר, מתקרבים לאחדות, מתקרבים. ואז, עכשיו, איך הם מתקרבים? כי כשאתה מתקרב לעיר, אתה שומע את, אתה שומע את האנשים, ואתה אומר, אה, הנה, אני בעיר, אני בעיר, בעיר, ואז פתאום אתה רואה את החומה, אי אפשר, ואז הגעת לנחל, אי אפשר לעבור, יש שם העריות, אי אפשר לעבור, אז אתה צריך את כל הדרך חזרה. עכשיו, מה אני בא לומר? ברוחניות, יש לך, נגיד, מישהו אומר, אני יודע שהגעתי, אני כמעט הגעתי, אני, תקשיב לי, אני כמעט הגעתי, אני פעם הייתי בנפרדות, היום אני כבר הרבה יותר באחדות, אני לא בנפרדות, אני הרבה פחות בנפרדות, בוא אני למד אותך איך להיות כמוני. אז מה קורה? אבל הוא עוד לא הגיע לסוף. אתה מבין? אתה הולך איתו בדרך שלו, אתה הולך, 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 ואתה עכשיו, שאתה הולך אחריו, נדמה לך, אתה אומר, לא, תראה איזה דרך טובה, איזה דרך פשוטה. אני באמת מרגיע, אני מתחיל להתקדם. אבל איפה אתה מתקדם? אתה מתקדם לחומה. אתה מבין? עכשיו, למה אתה הולך אחריו? ולמה הוא הולך אחרי עצמו? כי הוא עוד לא הגיע לסוף של עצמו. אם הוא היה הולך אחרי השיטות של עצמו עד הסוף, הוא היה רואה שהוא נתקע. אז הוא לא היה אומר להם, לכו אחריי, היה אומר להם, תקשיב, אתה רוצה טיפ, אל תלך אחריי, לך למקום אחר, תשאר איפה שאתה, אל תלך, פה יש קיר. זה רלוונטי לכל השיטות, שכולם הולכים וזה וחווים כאילו סוג, היה אחד נגיד אמר, תראו, אני שברתי הרבה מחסומים בחיים שלי, אבל יש מחסום, זה צריך לעבור מחסום. כן. אז אמר, אבל לא עברתי את כל המחסומים, אמר, יש מחסום שמשם אני לא יכול לעבור. עכשיו, הרעיון הוא שאם לא עברת את המחסום האחרון, אז מה אתה מתיימר להוביל אנשים? אולי אתה מוביל אותם בדרך הקצרה והארוכה? אולי אתה מוביל אותם לפי פחד? אולי זה מלכודת בכלל? אולי בסוף אתה הולך בדרך הקצרה ואז אתה נופל לתהום? מה אתה יודע? הגעת לסוף? לא, מה אתה יודע? עכשיו, איך תדע אם הגעת לסוף או לא? תבדוק אם אתה יכול להתקדם. אם יש לך שאלה, אם הגעת לסוף, אתה לא בסוף, מאוד פשוט. אם אתה בסוף, זאת אומרת שעוד יש לך שינוי, יש שינוי, אז אתה לא בסוף. אז אני לא נהיה שפיפה, איך שאתה הגעת לסוף? אני לא בסוף. אני אין לי מושג איפה אני, שכח הכל. עכשיו בוא נתקדם להתחלה, בסדר? אני, תראה, אני מסביר משהו, נראה לך הגיוני. תעשה, לא נראה. אני גם, אני... אני לא, אני לא מחלב. עכשיו זה הייתה הקדמה, הקדמה, עכשיו בוא תספר לי על הדרך. הדרך אומרת שתקשיב להקדמות כתר. עכשיו בוא נתקדם לעוד הקדמה. אתה מבין, כל הדברים הם הקדמות. כל השכלים האלה זה בעצם להסביר לך רעיון. עכשיו, הנושא פשוט. קודם כל, להגדיר מה אנחנו מחפשים. מה אנחנו, מטרה, מה אנחנו מחפשים, מה המטרה? המטרה להגיע לראשון, נניח. בסדר. אוקיי, לא מחויב. זה שאני אומר, אני רוצה להגיע לראשון, ואחר... אני מניח שיש ראשון. לא, בסדר, לא, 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 זה נכון, אני רוצה להגיע אלוהים. תראה, כשאני אומר, אני רוצה מיליון דולר, אני יודע מה זה מיליון דולר. כשאני רוצה אהבה, אני יודע מה זה אהבה. כשאני רוצה את האחד, את הראשון, אגב. אין לי מושג מה. אז בוא תהיה אותנטי, תעצור. אז בוא תהיה אותנטי, מה אתה כן יודע? אתה יודע שאתה רוצה לא לרצות, אתה יודע שאתה רוצה שכל הצופה יתמלא. כן, כן, כן. בסדר, בסדר. אני יודע שאני רוצה כאילו לצאת מהמשחק של התחושות. המשחק של היחסות, המשחק של ה... יש לי כל מיני... תקשיב, אנחנו מגדירים מה... אבל זה גם לא זה, זה כל העניין. אבל בוא, כשאני אגיע לזה, אני דעה לה. תקשיב. אנחנו מגדירים מטרה. עכשיו, אם אתה רוצה לדעת מה המטרה שלך, אבל איך אני אדע מה המטרה שלי? איך אני אדע מה המטרה? פשוט נבדוק מה המשמעות של הגדרת המטרה. המשמעות של הגדרת המטרה, מה גורם לך להגדיר מטרה? חווה של חיסרון. זאת אומרת שהמטרה היא זה להיפטר מהחיסרון. זה המטרה הכי הגיונית. כאילו, מה זה מטרה? חסר לי משהו. זאת אומרת, המטרה שלי היא להתמודד עם החיסרון, עם השורש של החיסרון. נכון? הגיוני לך? רגע, זה הגיוני לך? הגיוני, וגם לא הגיוני מצד אחד. כי אני מטרה שלי לגלום מהחיסרון, אז כשאני אמלא אותה, אין לי חיסרון אחר. לא, זה מטרה לגמרי ממנו לתמיד. לא, אבל אני חכם.
נכון, נכון, ובגלל שאנחנו... אז מה? רגע, כל האנשים בעולם יודעים שחושבים שאם אתה מלא זה, ואתה אומר, רגע, אבל כבר גיליתי שאם אני מלא על החיסרון, מסקנה, אני רוצה להיפטר מהשורש של החיסרון, אני רוצה להגיע למצב שאני לא אוכל לחוות שחסר לי משהו. הגיוני, מה אכפת לך? אם לא חסר לך משהו, לא חסר לך משהו, יגידו, אבל אתה מפסיד את המשחק, לא מפסיד, אבל לא חסר לי את זה. אני כן. לא, אם... אני כן מפסיד את המשחק. אם נפתור אותך... אני לא מזכיר לך. לא, תקשיב שנייה. אם נוציא אותך, אם נביא אותך למצב שאתה לא חווה חיסרון, מבחינתך אין, לא חסר שום דבר. אין אפשרות לחוות חיסרון. משעמם. אבל אין חיסרון. לא, יהיה משעמם, אבל אין חיסרון, זה לא חסר לך. נכון. אז אתה רוצה להישאר? לא, אני חושב שאני... מה, אתה רוצה? בסופו של דבר... אתה רוצה גם וגם, אין בה, רוצה גם וגם, אין בה, גם וגם. בסופו של דבר, אני אשאר עם מה שאני, איך שאני, רק בתפיסה אחרת. יהיה לי אותם רצונות, רצונות אחרים, אני אעשה, אני אפעל, אני אוכל, אני אכרבן. מה אתה רוצה? אבל אז יהיה בצורה אחרת. מה אתה יודע מה יהיה אחר כך? לא יודע, בגלל זה אני אומר לך, אני רוצה... שמע, אנחנו עכשיו כאילו, אני סך הכל שאלתי, אני לא יודע איך להגדיר. אם הייתי יודע איך להגדיר ומה אני רוצה, אני מאמין שהייתי מגיע. יש אחד, בסדר? הגדרנו אותו אחד. בוא נתקדם, בוא נתקדם. תן לי את הדרך. אני מסביר לך. אני מסביר לך. אבל למה אני לא מצליח, אבל למה הוא לא מצליח להבין אותי? כי כשהוא שואל אותי שאלות, אתם מתערבים, אז הוא לא שומע את התשובות. נניח. עכשיו הוא בהיגיון, עכשיו הוא רצה להתרכז, ופתאום... אבל לא, אבל בסוף, אם לא הייתם מתערבים עכשיו, רם מבין. בדיוק התערבתם והוא איבד את כל הריכוז. במראש אמרתי, תסביר. לא משנה, הוא צריך לבטא משהו מתוכו. זה הכל. אז לפעמים אני בתפקיד הכותל המערבי, הוא צריך להוציא מתוכו משהו, מידע, החוצה. הוציא. עכשיו בוא נתקדם. בסדר? עכשיו שתקל. אני אומר כזה דבר. אתה רוצה את הדרך בסוף, לא משנה לאיפה הולכים. אתה רוצה את הדרך, אני מסביר לך את הדרך. הדרך אומרת, כל מחשבה שיש לך בראש, מחשבה. אתה רואה, אופ, מחשבה, במבה, מחשבה, שולחן, מחשבה, רע לי, מחשבה, טוב לי, מחשבה, אני רוצה לאכול, מחשבות, רצונות, אני רוצה, אני לא רוצה, כן רוצה. כל מחשבה, רצון, רגש, אני אוהב, לא אוהב, כועס, אתה בודק האם זה מחויב שזה נכון או לא, זה הכל. תעשה את זה, בסוף אתה נעלם. האם יש אפשרות שאני טועה? האם יש אפשרות שהמחשבה הזאת לא נכונה? זאת השאלה. כל מחשבה שיש לך, האם יש אפשרות שהיא לא נכונה? אם כן, אני לא אומר שהיא בטוח נכונה. זה הכל, שים אותו בפרופורציה. זה אפשרי, זה אפשרי, זה אפשרי. בסוף מה קרה? אני קיים? אפשרי. אז לאיפה הגעתי? לראשון. אם אני מצליח לחוות שאני אפשרי, פירושו אפשרי ביחס לקודם. אני צריך לעשות את זה, אני יודע שאני אפשרי. לא, אני מסביר עוד פעם. אתה הולך בדרך הקצרה והארוכה. אתה ישר מדלג לסוף. עכשיו שזה נחמד לדלג לסוף, אבל זה רק דילוג. זה כמו יותר חדולה. אני לא עושה את זה כבר עונה. זה קורא לי כאילו אוטומט. לא מאשינים אותך בשום דבר. לא, אני סתם כאילו... תראה, כמה דבר אני כאילו... דיברתי עם עצמי... תקשיב, שכח הכל. אני מסביר עוד פעם. ביום-יום, תשב עם עצמך, ובודק מה אני חושב שחסר לי בחיים. בלי דאווינים ובלי כאילו, אלא חסר לי שום דבר. לא, חסר לי. יפה. ברור שחסר לי. הכל חסר לי. ברור שחסר לי. חסר לי אישה, חסר לי כסף, חסר לי בית, חסר לי בילה, חסר לי דירה, חסר לי... אז זה לא הכל, אבל זה הרבה דברים, אבל זה לא הכל, אמרת הכל. לא, לא, יפה, אתה רוצה להגיע לאחדות, אתה בסדר הזה, תוריד מהאופציות. אני בסדר, או שזה... רבי נחמן אמר, לא יוציא דבר שקר מפיו. שזה צריך להילם. אז הנה, גם זה שקר דרך אגב. מי מאחל להיות אילם? אתה יכול להגיד את האמת, רק אל תשקר. זהו. עכשיו, את מי אתה לא צריך לשקר? היחיד שאסור לך לשקר אותו זה את עצמך. זה היחיד, כל שם מה שאתה רוצה תעשה. בסדר? אני מסביר לך. עכשיו, למה אתה יכול לדבר? אם כשאתה מדבר, אתה מבין שזה רק אפשרי, תוך כדי שאתה מדבר, מי זה אפשרי? זה לא מחויב, אפשרי, לא מחויב, אתה מבין? אז אתה תמיד באחד. אתה מבין מה אני מתכוון? את עצמך אל תשקר, דבר מה שאתה רוצה תעשה, את עצמך אל תשקר. עכשיו, אחרי שאנחנו מסבירים את כל זה, אז מי שקורא את הליקוטי מוהר"ן, פתאום הכל מסתדר לו פיקס, שרבי נחמן אמר, לך תעשה התבודדות בלילה, במקום שאין שם בני אדם, שבני אדם לא מסתובבים שם, שלא זה, שב בחושך עם עצמך, ותתחיל לבדוק מי אתה, מה אתה, וזה וזה וזה, עד שתיכלל במחויב המציאות, עד שתהפוך להיות מחויב. עד שתהיה כלום, עד שתראה מי אתה.
זה כמו בן אדם חיים שלמים חי, והוא לא, לא ראה את עצמו פעם אחת. הוא לא יודע מי אני אבל, אבל מי אני בכלל? הוא הולך ועושה ומתכנן, אבל מי אני? איפה אני? מי אני? איפה? איפה זה? מי זה? מה הוא עושה פה בכלל? איך הגיע לפה? כשאני ישבתי עם עצמי ושאלתי מי אני, זה לא היה יום ולא יומיים ולא שלוש. מי אני? מי אני? מי אני? מי אני? אני התייאשתי להגיד את השאלה מי אני. לכן אני אמרתי לך, אל תשאל אותה יותר. לא, לא, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אני אמרתי לך, אל תשאל אותה. כי אתה הולך למי אני, ועוד פעם מסתבך, ועוד פעם מגיע לחומה וכו'. אני מסביר לך, שכח את השאלה מי אני. ביום יום, ביום יום. אתה אומר בפרטיות, כמו שדיברנו מעט. ביום יום, לדוגמה. אני חושב על הטלפון, אני זה נכון. אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד עכשיו, נגיד אתה קונה חבילת פריחיות. כן. לא, הוא סיפר לי שהוא קנה, אז אני אתן לך דוגמה ממנו. לא, זה בגלל אתה חושב שאתה מסגים שלי. לא, בשביל זה אתן לך דוגמה, דוגמה. קנית חבילת פריחיות, למה קנית היית הרב? בסדר? עכשיו התחלת לאכול. אז אתה אוכל את הפריחית הראשונה. עכשיו אתה אומר, אני חייב לאכול את זה או לא. אוכל. עכשיו, מה שקרה אצלך, עכשיו אמרת שסיימת את כל החבילה, נכון? עכשיו, תקשיב, כמה פריחיות היו בחבילה? היה בכל אחד 4, 4 ו-4. 12. עכשיו, אם בחבילה היו 15, היית מסיים 15. היו 10, היית מסיים 10. עכשיו תרכז, עכשיו תתרכז. למה בכלל התחלת לאכול פריחיות? כי היית רעב, נכון? וגם רוצה לשמור דיאטה. לא, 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 לא. זה למה אכלת פריחיות ולא משהו אחר. אבל למה התחלת בכלל? למה ניגשת בכלל לאכול? כי אתה רעב. עכשיו, עכשיו תתרכז טוב, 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 תרכז. בראשון שאכלת, אכלתי כי אני רעב. חייב לאכול. בשני, רעב, בשלישי, רעב. אבל היה איזה נקודה, אבל הייתה איזה נקודה, הייתה איזה נקודה שבה אני לא אוכל כי אני רעב. לא אכלתי בגלל שק. לא, אכלתי כי זה היה שם. אם זה היה שתיים פחות, הייתי אוכל שתיים פחות. דוגמה, אם בחבילה היו רק שלוש... אני גם בגלל תעסוקה. תקשיב, תקשיב, לפה, יפה, רגע, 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 שנייה, שנייה. אם בחבילה היו שלוש, היית אוכל עוד חבילה. נכון? כי שלוש לא מספיק. אבל היה מה שאני בא לומר במודעות שלך, ברמת המודעות, למה אני אוכל? כי אני חייב, כי אני רעב, כי זה פה, כי משעמם לי, ככה, זה מחויב, אתה מבין? כי ברגע שאתה מתחיל להרבב, ברגע שאתה עושה מתוך שיעמום, אתה אומר, אני עשיתי בשביל שאני רעב, זה נקרא פושר, כי שיקרת את עצמך. אתה צריך להיות מפוקס 100%. אני עכשיו אכלתי את זה 20% כי אני רעב, 80% כי משעמם לי. אני עכשיו אכלתי את זה כי ככה וככה, 100% מדויק. אז בוא עשיתי את זה על הפחת הרבה. עכשיו, למה זה מביא? יפה, אתה צריך למה? 20% כי אני מפחד למות ברעב, 20% כי אני לא יודע למה אני חי, 30% כי אין לי משהו אחר לעשות, 40% כי אמא שלי אמרה לי, זה בשביל לא. אתה צריך שיהיה מודע, למה אני עושה? ואם אתה תעשה את זה, אתה בסוף תגלה, אתה בסוף תגיע למצב של אני הולך בבוקר לעבודה, ואני לא יודע שאני הולך לעבודה. זאת אומרת, כי אתה מתחיל לסדר לעצמך את תמונת המציאות. אני הולך לעבודה כי, נכון? כי. ואז אתה מגיע לזה שאני הולך לעבודה מהמקום שבו אין הבדל בין יש הולך לאין הולך. אני אעשה לך את זה. אני הולך לעבודה כי. יש, אני הולך לעבודה כי צריך לעבוד. זה הכי משוגע. הוא אמר מחויב לעבוד, שכח את כל...